שלום לכולם. אנחנו כבר מרגישים את טעמו של החופש הגדול. הקייטנות עומדות להסתיים, והנה רובץ לפתחנו אחד האתגרים היותר גדולים. בדרך כלל חופש נתפס כדבר מאיים, כדבר מסוכן, ובאמת הוא צופן בתוכו סכנות גדולות. ילדים גדולים, משתעממים, יכולים לעשות שטויות, יכולים להתגלגל למקומות לא ראויים. אבל באמת, החופש הגדול מזמין גם אפשרויות עצומות. הוא מזמין אפשרויות להגברת והעצמת השיח בינינו ההורים לבין ילדינו. הוא מזמן לנו את האפשרות ללכת ולשחק איתם, ללכת ולשחות איתם, ללכת ולטייל, להחדיר הרבה מאוד ערכים של אהבת האדם, אהבת הארץ, חסד, נתינה, התנדבות, ובעיקר העצמת הקשרים בינינו ההורים לבין ילדינו, בינינו הילדים לבין ההורים, אולי הסבים והסופתות, קשרים שהוזנחו במהלך השנה. החופש הגדול הוא אתגר עצום להעצמת העולם החינוכי שלנו, לא במסגרות קבועות, אלא במסגרות הפתוחות ביותר, בחיים עצמם. החופש הוא בעצם אחד הכלים היותר מחנכים של האדם הצעיר והמבוגר.